היוצרת רחל שפירא, אישה מאחורי כמו צמח בר, מה אברך, אדבר איתך ועוד שורה של קלאסיקות ישראליות, תחגוג יום הולדת 80 עם מופע חגיגי ואלבום מיוחד עם שירים ישנים וגם חדשים. הכתבה של לירון זית. אני יכולה להזמין אותך לאולם לואי, שהערב המחווה יתקיים באולם הזה. מיטב אומני ישראל עומדים לחגוג החודש בפסטיבל החורף של היכל התרבות תל אביב את יום הולדתה ה-80 של מחברת השירים האגדית רחל שפירא. תשמע, פעם זה היה נראה מספר אגדי, וככל שהם מתקרבים לזה, זה בסדר. על זה דיברו כולם? נכון, כן, נכון, כן. לאורך הכתבה הזאת תשמעו המון שירים. כולם נכתבו על ידי רחל שפירא. קשה לתפוס שערימה כזו של קלאסיקות נוצרה ביד אחת. ומעל כולן אולי שיר האהבה האולטימטיבי, שיר של יום חולין. אם יש בי אהבה, היא תאמר בשקט. זה התחיל בזה שביטלו את פסטיבל הזמר, ורצו לעשות חגיגת זמר, ופנו למלחינים הטובים של אותה תקופה, וכותבי המילים. רחל שפירא הייתה אז צעירה בתחום, רק החלו להלחין שירים שלה, וההזמנה לכתוב לאירוע המוזיקלי הגדול של ישראל, הבהילה אותה והפכה לה את הבטן. כתבתי משהו אחר. שיר אחר לגמרי, באווירה אחרת, בטמפרמנט אחר. הראיתי אותו ליאיר, ואז יום למחרת התקשרתי, אמרתי, לא. תן לי עוד כמה ימים, וכתבתי את שיר של יום חולין. אתה רואה כיצד פתאום עובר דירה. אני כל הזמן אומרת, lucky me. ברוכה אני, שקיבלתי את הדבר הזה, שבמהלך 20 שנים הוא השיר הכי מושמע ברדיו. השיר הראשון שלה שהולחן היה מה אברך, וזה קרה לגמרי במקרה. רחל, שנולדה ב-1945 בקיבוץ שפיים, שם היא חיה עד היום, כתבה שירים עוד, אבל מעולם לא חשבה לעבוד בזה. היא הייתה בכלל מורה בקיבוץ, וכשהייתה בת 22 כתבה שיר לזכרו של חברה הטוב משפעים אלדד קרוק זכרו לברכה, שנפל במלחמת ששת הימים. השיר הזה שלה הופיע בחוברת הזיכרון שהדפיסו לו בקיבוץ, חוברת שהיא הגיעה לידיו של המלחין יאיר רוזנבלום שביקר בשפעים. הרבה פעמים אני מנסה לראות את הרגע הזה, שבאמת היה רגע מכריע בחיי. שהעיניים שלו פגשו בטקסט הזה. כשהוא לוקח את החוברת והולך ללהקת חיל הים ועובד על השיר, את בכלל לא בלופ. לא, אני לא מודעת לזה בכלל. ויש גם תעלומה אחת, והיא על מי כתבה את השיר אנשי הגשם. הם כבר למדו איך להצניע את עצמם. במשך כל השנים רחל מסרבת לחשוף על מי כתבה את השיר. המיתוס היה שאנשי הגשם הם למעשה אנשי המוסד, אבל את זה היא הכחישה כבר מזמן. תשמע, אין שבוע שלא מתקשר אליי מישהו או מישהי, רחל, את חייבת להגיד לי מי הם אנשי הגשם, כאילו חייו תלויים בכך. אני חשבתי כשכתבתי את אנשי הגשם שזה שיר מאוד פשוט. ואז פתאום מתנסח כאילו שזה כתב חידה, שהשתכנעתי שהשאלה היא חלק מהמרקם של השיר. אז אין טעם שעכשיו אני אענה על זה ואני אחסום את הקילוח הזה של התשובות. מה, תשאירי את כולנו ככה? כן. כן. רק אתמול דרכי הייתה ברורה לי, כן. היא חלק מהקריירה שלי, היא חלק מהפסקול של החיים שלי. זה לא סיכום, זה פשוט עובדה בשטח. מישהו צחק עליי, מישהו אולי. החמלה שיש לה במילים, נגיד המילה חסד, לא יודעת אם אמרתי לך איזה פעם, זו מילה שחוזרת בהמון שירים שלה. זה המילון שלי, אור וחסד. אור וחסד, הנה. וכל השירים שלה זה חסד אחד גדול. בזכות המומחיות הזו של רחל שפירא בלנחם את כולנו,
יוצא עכשיו בתזמון המתאים ביותר, אפרופו המלחמה והטראומה, אלבום מיוחד שורה לשיריה, הישנים והחדשים, מאפר פורחת שושנה. כי אין רבים כמוה שיכולים לבטא בדיוק כזה את כל מה שמתחולל בליבנו, במקום הזה. זה מה שמעניין אותי בכתיבה. הסוד הזה של להיות אני, של להיות אתה ושל להיות אנחנו.